Birkat Amazon, écrit par Marcus Cohn, une grande personnalité, vous pouvez rechercher qui c'était, pour prendre un moment après le repas, pour se poser ensemble en moins de deux minutes, pour prendre conscience de la chance que nous avons de manger et de profiter de tous les bienfaits du monde. Baruch ata adonai, melech haolam, haolam kulo, Umechin lechol chay ושולחנו ערוך לכל. ברוך אתה, אדוני, הזן את הכל. נודה לך, אדוני אלוהינו, על שהנחלת לאבותינו ולאמותינו, ארץ חמדה ורחבה, קראת לנו ברית אהבה, לימדתנו תורה, נבואה וחזון. ברוך אתה, אדוני, על הארץ ועל המזון, רעכן אלוהינו. על ישראל עמך, ועל מלכות בית דוד משיחך, בני מקדשך במהרה, וימינו, הרווח לנו מכל צרותינו, כנס נדחי יהודה ואפרים. ברוך אתה, אדוני, בונה ירושלים. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, המלך הטוב והמטיב לכולנו, הוא היטיב, הוא מטיב. הוא יטיב לנו, הוא יברך אותנו ולעד ישמרנו, ומכל טוב אל יחסרנו. הרחמן הוא זקנו, לימות המשיח, ולחיי העולם הבא. מגדיל ישועות מלכו, ועושה חסד למשיכו. Le David Ulzaro adolam o sechalam Bimromav, Oya o alenu ve al kol israel ve amen